אוקיי, פתיחה של השיר, אקורד B במול מינור ואקורד F דיאז. עכשיו את הליווי של הפתיחה שיהיה אותו גם באמצע השיר, אני עובר על הקליד הראשון של האקורד, על השלישי, 1, 3, לוחץ על זה ועל זה. ככה. אותו דבר לגבי האקורד F דיאז, לוחץ על ה... הקליד הראשון שלו, על השלישי, פה ופה. ובפעם השנייה אני מסיים בכל F דיאז, אז פשוט אני אעשה את זה. אני יכול להתחיל ככה, או רק פשוט ללחוץ על זה. אני אעשה ככה. מסיים ככה בכל F דיאז עם הרביעים. שוב פעם, יותר לאט. אני אראה את יד ימין. עכשיו מתחיל הבית. הבית מתחיל מפה. סיימתי בזה, עכשיו פה אני מתחיל. אז הליווי יהיה כזה שאני עובר 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. ככה על האקורדים. וברה של היקרה אני מתחיל. שוב פעם. אז הגעתי הסוף זה. עכשיו זה האקורד הזה, עובר עליו שני אלה ואז זה. שוב אני אעשה את זה לאט. מתחיל בית שני. אז בסוף עם זה. שוב הבית השני. עכשיו אני אעשה את יד ימין של הבתים. עוד פעם.
בית שני. עכשיו מתחיל הפזמון. אני רק אראה את יד שמאל של הבתים ואני אחזור לפזמון. בסים על F דיאז, קליץ' שני של האקורד ואז שלישי ורביעי. אותו דבר לגבי די במול, אותו דבר לגבי במול מינור. עוד פעם ואז אני מתחיל פה את הפתיחה אחרי A במול, מתחיל עוד פעם. אז שוב את הפזמון. עכשיו אחרי F דיאז אני מתחיל עובר ל-A במול. ואז הפתיחה. שוב לגבי האקורדים, אז יש לנו את זה F דיאז, F דיאז עוד פעם B במול מינור, עכשיו יש לנו את F דיאז, שוב את D במול, שוב E במול מינור, אחרי זה יש לנו את F מינור, שוב את F דיאז יש לנו, ואז יש לנו את A במול, ועכשיו עוברים למעבר. עכשיו אני אראה את יד ימין של הפזמון. המעבר, בדיוק כמו שהיה בהתחלה. עכשיו שוב יש לנו את שני הבתים, כמו שהראיתי בהתחלה. אחרי הבתים יש את הפזמון,
כמו שהראיתי בדיוק, ורק של הפזמון נוסף עוד פזמון. צריך לחבר ביניהם, אז אני אראה איך מחברים. ואחרי שני הפזמונים האלה מגיע לי הסיום, אז אני גם אראה אותו. הפזמון אז. זה בדיוק אותו דבר. הגעתי לפה, אני עובר, מתחיל כאילו פה, זה ההתחלה של הפזמון השני. עכשיו פה אחרי A במול מגיע לי הסיום של השיר, שזה יום אחד זה יקרה, שהמילים שהוא מדבר. אז שוב אני אעשה את הפזמונים האלה מהר. עכשיו בסיום, לגבי האקורד אני עובר על כולו 1, 2, 3, 4, עובר עליו ככה בלחיצה רצופה, לא כולם ביחד אלא אחד אחרי השני. אז וזה יעבור. עכשיו יש לי את B במול מינור, F דיאז, E במול מינור, אחרי במול מינור מגיע לאקורד הזה, ואז זה חוזר למסיים ב-B במול מינור. אז שוב, שוב פעם נעשה איזה פעם אחרונה.